נושא, מה שנקרא, להחליף בצורה חדה. אנשי רפואה בכירים במחאה נגד חוק החמץ, גם זה אמור לעלות בממשלה הזו. כבר הודיעו, אנחנו לא ניכנס לבתי החולים. אם החוק הזה יעבור, מי יטפל בנו אם כל אוכלי החמץ יישארו בבית? שלום לדוקטור מיכאל כהן, מנהל מחלקה אורולוגית במרכז רפואי עמק באפולה מבית כללית. שלום. שלום לך. שלום, שלום. כן. אתה יודע, בסוף, פוליטיקה. פוליטיקה, זה הכל בסוף נגמר בפוליטיקאים שמחוקקים חוקים, ואנחנו, הציבור, צריכים להיות אזרחים שומרי חוק. אז עם כל הכבוד לרצון של כל מיני פוליטיקאים לרצות את הבוחרים שלהם, צריך להבין, ומי שגר פה בסביבה ומי שעובד פה בתוך בית החולים יודע שחלק גדול מאוד, גם מאנשי הצוות ובטח מהמטופלים פה, הם לא בהכרח יהודים, וגם אם הם יהודים הם לא בהכרח תמיד שומרי מסורת. אז אתה לא יכול לכפות, ובעניין הזה בגעת קבע ובצדק, שאתה לא יכול לכפות את ההלכות שלך ואת ההלכות שלך על כל מי שמסביבך. גם אם המדינה מוגדרת כמדינה יהודית, צריך גם לדעת להתחשב בזולה, ואת זה החוק הזה לא לוקח. אני מעריך דוקטור כהן שיש לא מעט אנשי צוות רפואי מהמגזר הערבי, במיוחד כאן אצלנו בבית החולים העמק, המרכז הרפואי העמק, לא מעט כאלו. אני גם מוסיף כאלו חילונים שלא אוכלים מצות. ובכל זאת, האם אתם הרופאים היהודים שרוצים ליישר קו עם האחים מהמגזר הערבי, האם חוק הזה יותיר אתכם בבית? לא, אני אגיד את זה בצורה מפורשת. אנחנו מחויבים גם מבחינה אתית, ויש מה שנקרא שבועת הרופא, גם אם לגבי צוותים אחרים, אנחנו מחויבים ב-100% במטופלים שלנו. אנחנו חייבים לבוא ולטפל בהם, וזה לא משנה מה הסיבה, כולל לטפל בפושעים שהגיעו בתאונות דרכים, או לא משנה איך, אלינו. אתה אומר זה לא אשמתם, זה לא אשמתם של המטופלים. זה לא אשמתם של אף אחד, ואנחנו נמשיך להגיע. והרופאים הערבים? מה שאני מבקש, תקשיב, אני חושב שכל אחד מאיתנו מבין שלא עושים דברים על מנת להכעיס. אני לא רוצה להפריע לאף אחד אחר לחיות את חייו כמו שצריך, אבל אותו דבר אני מבקש גם מהזולת לעשות כלפי וכלפי אחרים. מה שומר, מה שומר כמידי יום, כמידי יום דוקטור כהן? בא שומר בכניסה לבית החולים, מגיע ובודק, מפשפש לך בתיק, מוצא סנדוויץ', מה אתה עושה? אז השומר בכניסה, אם הוא יחרים את זה, וזה יהיה באישור של צו ממשלתי, אז זה יקרה, וזה יהיה למגינת לבי. אני לא אפגע בטיפול במטופלים שלי, ואני מניח שזה גם כל אחרים. אתה מדבר עם הרופאים? צריך גם להבין עוד דבר. אני מניח שמרבית האנשים לא יעשו שום דבר על מנת להכעיס דווקא. כמו שאנשים גם לא מביאים חזיר לתוך הנושא שזה פוגע בשתי הדתות, אף אחד לא מביא בכוונה ועושה סטייקים על האש או משהו עם חזיר בבית החולים, אבל אוכלים בני דתות אחרות וגם יהודים מאכלי בשר וחלב בבית החולים. אז עכשיו גם ילכו ופשפשו בכליהם. תבדקו, האם זה מיונז או גבינה? נכון, האם אחרי ארוחת צהריים במשך 6 שעות לא ירשו להכניס שוקולד חלב פרה לבית החולים. זאת אומרת, אם אני צריך, מיכאל כהן, דוקטור מיכאל כהן, אם אני צריך ככה לסכם את הדברים, אתה אומר, אנחנו מאוד מאוד מגבים את אחינו הרופאים שהם לא יהודים ומותר להם לאכול, אנחנו לא נפקיר את המטופלים, נגיע לעבודה למגינת ליבנו. צריך להבין, יש פה משהו שהוא הרבה יותר גדול, וזאת הבעיה היא שיש פה עכשיו התרה של כל רסן, של החלטות ומין תקנות או חוקים שבכנסת רוצים להעביר, שאין בינם ובין דמוקרטיה שום דבר, והם יפגעו בסופו של דבר בכולם. ואני פונה אל כל אותם מחוקקים, וזה לא משנה כרגע אם זה מחוקק דתי או מחוקק מהליכוד, האם זה יריב לוין או האם זה שמחה רוטמן או כל אחד אחר, תיקחו בחשבון שכל החלטה שאתם תעשו עכשיו נגד ציבור שלם על אפו ועל חמתו, ולא תתחשבו בזולה, עלולה אחרי זה לבוא אליכם בדיוק אדם. ואם האנשים יבינו את זה ויעשו את הדברים בהידברות ובהסכמה,
אז אפשר להגיע לחוקים, חוקי יסוד. ברגע שמכבדים אחד את השני ולא רוצים לפגוע בשני, אני חושב שזה הפתרון, לא לכל דבר צריך חוק. אבל אני רק לומר למאזינים שלנו שהם לא יודעים, מאחורי הקלעים אנחנו שוחחנו עם הרבה מאוד רופאים כאן אצלנו בבתי החולים בצפון. כולם אומרים את מה שאתה אומר, דוקטור מיכאל כהן. הם התבקשו לא לעלות להגיד את זה בשידור, ואני כמובן מודה לך על האומץ, אבל צריך להגיד, יש קונצנזוס בקרב צוותי הרפואה שהתערבות פרלמנטרית בסיפור הזה יכול להוביל רק לדברים רעים. נכון, תנו לאנשים לחיות את חייהם, live and let live, תנו לאנשים את מה שהם רוצים לעשות, בדלת אמותיהם להמשיך לעשות, ובציבור, במרחב הציבורי, צריך לדעת לכבד אחד את השני ואי אפשר לכפות. בסופו של דבר, יש פה ציבור גדול, ולא רק הרבנות הראשית יכולה לקבוע עבור כל המדינה, כמו שגם לא רק פוליטיקאים מהימין לא יכולים לקבוע לציבור שלהם אם הוא חושב שעומצים אותו במובנים של הזכויות הדמוקרטיות שלו. הדברים האלה הם לא יעשו בהידברות ויגמר בקיצוץ שחבל. אין שום סיבה להגיע לשם. דוקטור מיכאל כהן, מנהל מחלקה אורולוגית במרכז הרפואי העמק, מקבוצת כללית, תודה רבה ששוחחת איתנו. כל טוב. נזכיר שפסח זה לא כזה עוד הרבה. נזכיר שפסח זה לא כזה עוד הרבה. נזכיר שפסח זה לא כזה עוד הרבה. נזכיר שפסח זה לא כזה עוד הרבה.